טאג'יק. אתה יודע את השפה? אני יודע את השפה, כן. תסביר לו שהוא עצור כרגע בחשד להסתה בציבור? Ti civilșas ani ti арестуют они тебя. Я тебе говорю, они тебя сейчас арестуют. Ты арестован за то, что ты сделал в ТикТоке. הוא מאיים עליי כרגע, הוא אומר לי, שומע, זה משרד, הוא אמר, אתה עוד תראה, אתה בוחרי, אתה עוד תראה. יאניס בוחרי. שמעת מה הוא איים עליי הרגע? הוא כרגע איים עליי. שקט! שקט, אתה לא מתנגד! אתה לא מתנגד, הבנת? זוז! עצור. זהו. זה סופו של...